שינוי שיטת הממשל הפך לסיסמת הבחירות הקבועה. כל פעם מחדש שולפים אותה שוב הפוליטיקאים, וכל פעם אחרי הבחירות הנושא שוב נשכח. כחודשיים לפני יום בו ישראל תצא להצביע, הכנס לשינוי שיטת הממשל באוניברסיטת תל אביב הפך לזירה נוחה לתקוף ולקרוא לשינוי. ראש ממשלה בישראל, וזה הגיע לידי ביטוי מוקצן בארבע השנים האחרונות, השקפת עולמו זה הישרדות, ומשלמים לכל מי שזז בממשלה כדי שחס וחלילה לא יצא מהחדר. זה לא הרצפה שעקומה, זה הרקדנים שהם לא משהו. חברת הכנסת שלי יחימוביץ' הייתה היחידה בכנס שדווקא התנגדה לשינוי בטענה שהבעיה היא לא בשיטה אלא בהיעדר אידיאולוגיה. על כך זכתה לבוז מהקהל. אובדן הערכים זה במפלגות, אובדן הערכים בציבור, יש לי הבטחה בשבילכם, כל מי שידבר אחרי יהיה בעד שינוי שיטת הממשל. אז תספגו את זה. לאורך השנים שינוי השיטה הוא נושא שנוי במחלוקת. אחרי ועדות רבות שהוקמו בעניין, אין שום הסכמה איזו שיטת בחירות יעילה יותר עבורנו, שיטת שני הפתקים כבר נכשלה בעבר, ולא בטוח שאחרת תצליח כאן. כל אחת הרי מביאה איתה את הסכנות שלה. חוסר משילות? תראו באיזה עודף משילות וחוסר אחריות יצאו כאן למלחמה. תראו איך עובר חוק ההסדרים. חוסר משילות? עודף משילות. בישראל המאופיינת בקבוצות אתניות רבות ובחוסר יציבות פוליטית, בשר מתחלף בערך כל שנתיים וממהר לקבל החלטות, בזיזות הרבה פעמים, יש אולי מקום לשקול שינוי כזה או אחר. אך רוב הנועמים הסכימו שהוא צריך לעשות בזהירות רבה. שני גברים נחרצים באיחוד של הליכוד וישראל ביתנו, דיברו על כוח, על עוצמה, על משילות ועל יציבות. רבותיי, זה מאוד חשוב, זה לא חזות הכל. כי אם אנחנו לוקחים את המשילות ואת היציבות לקצה, אנחנו מגיעים הרי למשטר דיקטטורי. השיח הדמוקרטי מחפש איזונים אחרים בין שלטון חזק וטוטליטרי לבין זכויות אזרח ואדם, זכויות מיעוטים. בין הנושאים שעלו הייתה הדרישה להעלאת אחוז החסימה, עלת מספר חברי הכנסת הנדרש על מנת להפיל ממשלה, וגם הסחטנות של מנהיגי המפלגות הגדולות על ידי המפלגות הסקטוריאליות בעת הרכבת הקואליציה. כרגיל, הדיון לא עבר גם מבלי לגעת במספר השרים הגבוה בממשלה בישראל. מה זה שר לעניינים אסטרטגיים? האם למדינת ישראל יש עניינים אסטרטגיים שהיא החליטה להסתיר אותם ממשרד הביטחון? אז מישהו פעם אמר לי, אתה לא מבין, הוא עוסק בענייני מודיעין, לא נכון, בענייני מודיעין, עוסק השר לענייני מודיעין. הם ממציאים לעצמם תיקים, אתם יודעים למה? כי הם יכולים. הנועמים הדגישו כי שינוי שיטת הממשל לא צריך להיות מבוסס על אינטרסים אישיים. עם זאת, דווקא בגלל אינטרסים אישיים כל פעם מחדש, הדיון על שיטת הבחירות מתעורר כשהתאריך שלהם מתקרב. בכל פעם מחדש אותם אנשים שתוקפים את השיטה הקיימת נוהגים בדיוק לפי הכללים שלה.